יודעים שעופר מהכיתה שלי, רגע, האמת יכול להיות שאפשר למצוא אותו. עופר אורן. מה? משהו הכי גברי ששמרתם לבד. שואר שאלה. מה רציני, ביקשת שם הכי גרבי? פנחס, פנחס. מסתבר? פנחס. פנחס, פנחס. שנייה, מריומה. אורן. גבריאל. חצצי. מרון. בוא נראה שאלה, שמות מוזרים. זה בטוח ימצא משהו. שמוליק ושמרית. כאילו אם שם גומור. מתושלח. סבא. אך זפה. אביטל. שמוליק. סתווני. דברים, מה מצאים? חרציתי בחוצה. יאללה. אגוזה, נבוכנת, גגון, יוכבת. אוסמה, חוכית. חוכית. רגע, אני רוצה לדבר. לבנות. אין פה, אין פה. רגע, הבא, הבא. לבנות. משמעות השם רוחית. אני בודק, אני בודק אם זה קיים, חוכית. אין את זה, אין את זה. לא, לא, חיפוש שם, תעשה חיפוש שם. משמעות השם חוכית. תכתוב, משמעות השם חוכית. רגע, אני מחפש. לא נמצאו. יוניס. זה לא מוכר כשם של בית. מה זה חוכית? שמעתם את זה? לא, אתה צריך לשתף את החום. חכה. אז חום. הנה אני עושה את זה. הנה. אני אוהב אותו, כן. חוכית. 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 רגע, עכשיו, לא רגע, אנחנו צריכים את השני. אוקיי, סבבה, נחזור ל... אתם רואים את זה עכשיו? נחזור לשמות. לא, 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 נחזור רגע. ככה, אפליקיישן ווינדו, ואז זה, זה, סבבה. חוזרים לפה. רואה טוב. טוב, טוב פרינס, אכזבה, כן יש אחת שקראו לה ככה. תספר לי בדיחות, זה בטח מצפה. פעם אחת הלכתי לגל, שם נגמר הקרש. שמה הגברים נכנסו לבר, מה הוא מתה? איש אחד הלך, הלך בו שטיצל. מה אמר, אמר קובעת למזלג? תפסיקי קשקן. מה אמר, צריך? מה קודם עסקים, מה אני יום, אני היה כך. למה כלבים אביב עברי פגש פות העצב? אני חשד את אמא שלה, אמא אני ארסי, ואז היא שאלה אותה, כן, ישבתי בי. אנשים הרסים ישבו בי. מה? אנשים הולכו לאופר. אופר זה עם מים. כן, יודע. מה זה לעזאזל לפתיחות המפגרות האלה? פופיציק. אודם. יקוט ילו, חנצ'וק, יוחנני, אבנרי, ניסימקה, שלהבת. שלהבת זה שם של מחלה. טוב, הלאה, בא, בוא נראה, כנרת. דושנית. חציל מתוגן שלי, קספרית, אחותי צייקר זה ככה. בבול, בינת אלך הרד, צייד גייז. וואו, בוא ניתן לך שם, שנייה. למה זה לא מסמן הכל? יופי. עכשיו נלך גוגל טרנסלייט. אה,
אני צריך להיכנס לטאב. עכשיו נשים את זה. The one who ruined my life, the one who killed me mentally, the one who killed me physically, the one that I don't care about, the one I want to kill, the one who wants me dead. תשמע, לך לרוסית ותכתוב לוקן, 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 ותשמיע את זה. ברוסית. לוקן, לוקן, לוקן. רוסקי, איפה אתה מראה עם רוסקי? באר. אר. בואר, איפה שבו אר, מה סדר האותיות? לרד למטה. אין בואר, אי אפשר לרד למטה, זה כל הסוף. לא יודע, אני לא יכול. אז תקרא אין בואר. לא, הנה רע של רע של רע של מזאת. כן, חיפשתי. אוקיי, עכשיו בוא נכתוב לא כן. לא כן. לא, לא, בעברית, לא, בעברית, בעברית. לא כן, לא, לא כן, לא. תחליף, יופי. לא כן, לא כן, לא כן. תעשה עכשיו זה, תשמיע זה. נית דה, נית דה, נית דה, נית, נית דה, נית. שמולי קאקי, פה עוד חמקצו. שמולי קיוז'ק. יוז'ק. שמולי קיוז'ק. למה, אני חי מלחפות. תכתוב אז. תכתוב אז, אז, אז. אז. זה קזול. אריזונה. קזול. אז חמודה. קזול. קזו. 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 טוב, בוט, בוט, בוט. חי? בוי. רובוט. לא, צריך לכתוב רובוט. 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 בננה. בננובי. בננובי. ננבי. זה ככה. ננבי. נבוני. נבוני. פרניצטיני. מה? זה לא מודע. נבוני. אוי, רגע, יש לי רעיון, יש לי רעיון. מילים ארוכות. זה עובד. מה? איך אני... אין מושג. היפופוטמופוביה. שיפופת מונטרסטיביה. היפופוטמופוביה. זאת ממש ארוכה. זו מילה אמיתית. איפה אומרים אותה? טאו מטפק את המדיחן וקאו. שמעת מי אמרה לדבר. מטפק. שוב, שוב, שוב. טאו מטפק את המדיחן וקאו. זה מתגבר במהירות. קשה לה. אולי נדברת. אשחת רפן. נאומן אולטרה מיקרוסקופית זיליקוולקה נקניוזיס. תכתוב מילה הכי ארוכה ברוסית. אוקיי. המילה הכי ארוכה... המיליה? המיליה. אך. אני מקווה את נהנים. קדימה, תטען לך. את נהנים. זה 33, 35, 38. אוקיי, תעשה את זה. כן, הכי גבוה עד עכשיו זה 38. 40, 46, זה הכי ארוך. מה זה אחר הזה? למה קופצת פרסומה? לא יודע, נוסעתי כזה, הנה. איפה זה? 1988 מיקרומטרובי.18 18 שמעת? נאצי.
כל פעם נעביר, ואז כאילו יכתוב דבר. כן, כן, זה באמת משתנה. וציצוק וציצוק. לא, זה לא משתנה. נעביר לאנגלית, ואז נעשה. מיתורוס בין מוטור דאון? מוטור אנד ספי מוטור דאון. מה? מה לזה זה? למה זה גם משהו בערבי? מוטור אנד ספי מוטור פאבאבא. מוטור בין מוטור דאון. רגע, עכשיו...